רצים שליחים הלוך ושוב אל ילדותי, כדי להביא משם דברים שהשארתי אותם, או שכחתי, כמו מבית שעומד להרס. כך אני מוציאה דברים וזיכרונות מילדותי להמשך חיי. עברתי ליד בית הקברות שבו קבורים הוריי. אבן עזרא קרא לו בשירו מלון הוריי. לא נכנסתי, רק עברתי בכביש מחוץ לחומה. שמעתי קול מתוק לפני החלון ליד חדרי. סגר את הדלת. ופקידה יפה מן הקודמת העבירה אף היא לפניי את האותיות והספרות על מסך גדול מן הקודם ואמרה, אכן, הכסף לא עבר. ואמרתי, הרי ידעתי, לשם כך באתי. בעת האור הכל המתוק כמשכם בבוקר, הכל צחוק ענבים, הרבה צחוקים ירוקים ועגולים. גופך מלא לטאות שכולן אוהבות שמש. עלו פרחים בשדה, עלו עשבים בין חיי, הכל, הכל היה אפשרי. שתיים אחר חצות, שם תקליט. אילצת אותי לרקוד את הריקודים של ימייך, 1970. כדי שלא נבכה. לא ידעתי אותם, אבל עשיתי תנועות של נטילת לולב, ושל קדוש קדוש, ושל עטיפה בטלית, ושל הנחת תפילין סובבת, ושל קוראים ומשתחווים. הוא לא מבין, אך הוא גדל במילים אלה כמו צמח הגדל בלי להבין חמצן חנקן וחומרים אחרים. אחר כך הוא עומד לפני חלונות הראווה המוארים של ההיסטוריה. דוד וגוליית, מלחמות המכבים, חנה ושבעת בניה, מורדי הגטאות. מגדל בתוכו נדר כמו פרח גדול, לחיות ולחיות ולא למות כמוהם. אהבה, אבל כשהגוף מת, האהבה יוצאת חופשית ממנו, ובשפעיו ביתי הוא קברי, וקברי ביתי. אדם